בית הדין הבינלאומי בהאג. הוציא צווי מעצר נגד ראש הממשלה נתניהו. ושר ביטחון לשעבר יואב גלנט. בית הדין טוען כי יש יסוד סביר להאמין שהשניים היו מעורבים בביצוע פשעים נגד האנושות. פשעי מלחמה, הרהבה כשיטת לחימה, רצח, רדיפה, הכוונת תקיפות לאוכלוסייה אזרחית בכוונה תחילה. כל הסעיפים האלה מתייחסים למלחמה שמנהלת ישראל ברצועת עזה. ונזכיר שבית המשפט הזה גם טוען שהוא דוחה על הסף את כל הטיעונים של ישראל, שבכלל לבית הדין הזה אין jurisdiction, אין בכלל סמכות לדון בנושא הזה. הוא דוחה את הדברים האלה על הסף, וטוען שכן יש לו סמכות לעשות את הדברים. קרב הבלימה הזה נועל בצורה מאוד רשלנית, התמקדה בעיקר בתובע עצמו ולא במהות שמאחורי הדברים. ככה הגענו לתוצאה הזו. לא מעט מומחים משפטיים טוענים שיש גם קשר לפגיעה המתמשכת במערכת המשפט בישראל, בעצמאות מערכת המשפט בישראל. יש פה גם כתב אישום חריף על מערכת המשפט הישראלית, שגיבתה את שני האישים, את ההנהגה בישראל, שליוותה אותה משפטית לאורך כל הדרך, כדי בדיוק למנוע את הטענות הללו, את האשמות הללו. צריך להזכיר שהיועצת המשפטית לממשלה הציע לישראל פשוט להקים ועדת חקירה ממלכתית שאולי תייתר לחלוטין את היכולת של בית המשפט הזה לפעול ולהוציא צווים. כן. נזכיר שהבקשה הזו שלה או ההמלצה הזו שלה נדחתה על הסף. כן. על ידי ראש הממשלה נתניהו שעכשיו מתמודד. כן, נגיד, עם צו מעצר. מודיעים על ההחלטה קודם כל על דחייה של הערעור הישראלי והטענות הישראליות, שבעצם הטענות הישראליות כללו טענה על כך שאין יכולת שיפוט לבית הדין על השטח של פלסטין, של הרשות הפלסטין. הטיעון השני המרכזי היה שלא אפשרו בעצם לבית המשפט בישראל לחקור כמו שצריך. עד כדי כך זה בעייתי שאם למשל ראש הממשלה טס לארצות הברית וחס וחלום ושלום יש תקלה במטוס, והוא נוחת למשל לתדלוק בבריטניה או לקבל איזושהי עזרה לכנף ציון בבריטניה, על פניו הוא אמור להיעצר שם. לישראל אין יותר מדי מה לעשות מול הצווים האלה, יש לו שתי אפשרויות. או לשכנע המדינות לא לכבד את הצווים, או לנטוש את בית הדין, אבל יש את האופציה האחרת, שזו האופציה הנקמנית. כלומר, לעודד מדינות לנקום בבית הדין. ואנחנו מפרסמים הערב שבימים האחרונים בישראל החלו לגבש רשימת המלצות לממשל טראמפ תחת הכותרת, כך תפגעו בבית הדין, תנקמו בבית הדין למעשה, אם הוא יכריז להוציא צווים נגד גלנט ונתניהו. מה שקרה בסופו של דבר, למעשה הדיונים האלה עוסקים בשאלה איזה סנקציות כדאי לממשל האמריקני של ממשל טראמפ להטיל על בית הדין, על מי כדאי להטיל סנקציות, איזה צעדים כדאי לעשות מול בית הדין. המנהיג הרוב הרפובליקני בסנאט האמריקאי התריע והזהיר את ה-ICC שלא יוציא צווי מעצר, כי אחרת יוציאו סנקציות כנגדו, ובכל זאת בית הדין מוציא צו מופרך, מופרע לחלוטין, לאחר השבעה באוקטובר, כנגד מדינה שכל מה שהיא עושה זה להגן על אזרחיה, זאת רעידת אדמה. מה אנחנו אומרים ללמוד על הגוף הזה, על אותו גוף שאולי ארצות הברית יפעל? גוף עוין. גוף עוין? עוין לישראל. ממש אתה מגדיר אותו כגוף עוין, אנטישמי אולי? אני לא יודע, מה אנטישמי הוא לא עוין לישראל, זה אין ספק. טוב, עוין לישראל אנחנו רואים לפי ההחלטה שלו.